סוניק בוקס גאים להגיש תשעה ירחי מיטה, מאת אלירן דיין וליאורה דיין, קוראת ליאת שנאפ. קורים תפריך על ענפיך מקפצים, טובים את קורי זיכרונותיך, רשת קורי נפשך יציבה וחזקה, כפלדה אל מול שערה. בהסתעפות חוטיה טורפת כל סכנה, ומגינה על משפחתך, ואז היא נקרעת ומתנדפת לכל עבר. הכורים העדינים נופלים אל הארץ, דקיקים, קרועים, עלובים. חייך שהכרת עד היום נעלמים.